אני טען. אריאל, פותחן. סגי, נעד. סגי, אתה רצית תמיד להיות בשריון? באמת שכן, למה הדודים שלי, כל המשפחה שלי היו במלחמות, היו בזה בשריון, אמרו לי, שמע, שריון זה לא כמו כל חי רגיל. אתה מבין? אמרו, שריון זה עוצמה, זה כוח, זה דברים שלא מרגישים בכל מקום. אז אמרתי, אין מצב, אני הולך לשום מקום אחר. רק שריון, אתה אומר. רק שריון. ניקו, אתה מפקד טנק, נכון? כן. הבנתי, אתה תמיד רצית להיות שריונר? תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני רציתי גולני. למה גולני? כי כולם רצו גולני. למה הם רצו גולני? גם הם לא יודעים. הגעתי לבקום, אמרו שריון. והיום, אחרי שנתיים בחיל, אני אומר לך בלב שלם, שטוב לי פה. הבנתי, מה עשית לפני שהיית מפקד? הייתי בפלוגה מבצעית בעזה. הבנתי, ומה, איך היה בעזה? עם מי הבאת בעזה? עשינו שם מבצעים עם גולני ועם עוד כל מיני יחידות, ואני אומר לך, היום גם גולני רוצים שריון. שלום, אני שני חיון, לוחם בעורב נחל, יחידת חי"ר, יחידה שמלכתחילה רציתי להגיע. על שריון לא ידעתי יותר מדי, ידעתי בעיקר כתבות, עיתונים, טלוויזיה, אינטרנט פה שם, לא יותר מדי. את ההתוודות הראשונה שלי, בעצם את הטבילת אש הרצינית הראשונה שלי, עשיתי עם שריון במלחמת לבנון השנייה, המלחמה האחרונה בעצם. זה היה כשנכנסנו לצד המערבי של לבנון, שריון כבר חיכו לנו שם, הם היו שם, נכנסנו למגנן בעצם, למקום שאמור להגן עלינו מהירי של החיזבאללה. זה לא כל כך עבד, כי החיזבאללה לא על המקום שלנו, הם ירו עלינו פצמ"ר עם נונטטים. מה שקרה זה פשוט שריון השיבו באש, אפשר להגיד הצילו את המצב. כיום אני יכול להגיד בוודאות שיש לי המון חברים שכרגע יושבים בבית בזכות שריון. פקד! פקד! אין כמו שריון, אין לשום חייל, אין עוצמה שמתקרבת לעוצמה של השריון. לראות את החירניקים רצים אחרי הטנק ואוכלים את כל הפודרה ואת כל החול, אין הרגשה טוב מספקת מזה. בקיצור, אין דבר כזה חירניק בשבילי. תודה רבה אילן. כל טוב. ביי. שלום, אני שניר תורג'מן, לוחם בצנחנים. בכיתה י"א, כשהגיע אליי המנילה, ראיתי שם שריון וזה לא כל כך עניין אותי, זה לא היה נראה לי כל כך רציני. היום, אחרי שיצא לי לעשות איתם מספר פעולות בעומק לבנון, ראיתי שמדובר באנשים איכותיים, אחד-אחד, באמת, על הכיפה. ויכול להיות שאם היו מחזירים אותי עכשיו לכיתה י"א, יכול להיות שהייתי מסמן שריון.